אני לא יושבת בתיק פלילי, אז אני לא יכולה לקבוע מי אשם, אבל אני כן יכולה להגיד שההתנהלות של בתי המשפט לאחרונה היא באמת בעייתית, ויש תרכובת של גורמים שקשורים לא רק במערכת, גם, אבל לא רק. אין ספק שזה מורכב. לתקשורת יש בהחלט חלק בירידת אמון הציבור במערכת המשפט, אבל לא רק. המערכת, ואני ארחיב על זה אחר כך, צריכה ללמוד להיות חסינה ולא להילחץ כל כך מהתקשורת, לעשות את מה שהיא עושה הכי טוב, שזה משפט, ופחות להתעסק בתקשורת. אני חושב שזה חלק מאיזשהו הלך רוח כזה, שיש מי שמלבים אותו בכלל נגד המוסדות ונגד הדמוקרטיה ונגד כל מיני גופים שלה, וזה מין כזה, סוג כזה של פופוליזם, של כולם מושחתים וגנבים ורמאים והשופטים וחברי הכנסת והעיתונאים, והשרים והפקידים, וכולם, כולם, כולם, כולם. אני לא מקבל את זה.